אני אחרי ניתוח גב, תיזהרו! אבל אני אחרי ניתוח גב! תעזוב אותי! תעזוב אותי! אני אחרי ניתוח גב, אתה לא מבין! ניתוח גב! הוא אחרי ניתוח גב! תעזוב אותי! תעזוב אותי! תעזוב אותי! עצורים את היד! תעזוב אותי, אני אחרי ניתוח גב! אני אחרי ניתוח גב! אני אחרי ניתוח גב! הוא אחרי ניתוח, תעזוב אותו! אחרי ניתוח גב, תעזוב אותי! אני אחרי ניתוח גב, תעזוב אותי! אני לא התנגדתי, תעזוב אותי! לא! הוא בעצמו, הוא כתב לו הגעתי הגב שלי, את לא בא לי! קראנו את החלום! אני לא רוצה! בסדר! אני אחרי ניתוח גב, אתה לא מבין? ישימו פה את הכתובת שלכם מן האמא הזה. כולם נשים. אחרי ניתוח גב, אתה לא מבין? בסדר? אתה בסדר? אתה בסדר? כן, אני בסדר. מה עשיתי לך מה? נראה כמו אין פה ראומים. לא עשיתי לך שום דבר. זה הכל. מה עשיתי לך מה? בגלל שאתה תסביר לי מה הבעיה? זה השוטרים שלנו. זה הכל. אל תעשה את עצמך. זה השוטרים שלנו. הרישיון שלו גם כן. זה השוטרים שלנו. הוא לא נותן לי חזרה את הרישיון. זה השוטרים. אתה מזכיר לי אחרי ניתוח גב.